מוגבלות, זה לא מוגבלות, כולנו שווים. פעם ראשונה, דווקא במכללה הזו, שאני רואה כבוד כזה לנכים. כל אדם, ללא קשר למוגבלותו, יוכל ללמוד ולרכוש השכלה אקדמית באונו. כל הסביבה הלימודית תהיה מונגשת לנשים שממש צריכים את התנאים האלה על מנת שיוכלו להצליח. חלק מנגישות במוסד אקדמי זה הנגשה גם של צורת ההוראה שלנו. גיוון של אופן ההוראה, כך שתאים למגוון רחב של סטודנטים. צוות פה מאוד נכון לעזור, ואחלה מקום. אז כולנו ביחד נוכל ליצור עולם טוב יותר בשביל המטרה של יום המודעות לנגישות היא שלא יצטרכו לעשות יום מודעות לנגישות.